שלכם. לגבי הקהל ובוטל, אני מאוד מעריך את הסבלנות שלו בכלל לקבוצה. כל מאמן אחר היה פה... אני בלי קשר עכשיו מאמן אחר, כשהתוצאות הן כל כך רעות, אני לא... מבחינתי גם לא מגיע לי ולא... במיוחד לי שאני אחראי על השחקנים, אני מגיע לי גם שיודדו אותי. אתה מאמין שאפשר לעשות משהו עם העונה הזאת? כמובן, תמיד אני מאמין, תמיד אני... אופטימי ו... נמשיך לעבוד קשה, לא נעים. לא נעים, אחרי משחק, עוד פעם להפסיד במשחק שאתה מצוין בו, ואתה שולט והכל, ומגיע למצבים, ובסוף... אבל זה סוג המשחקים שבדרך כלל מתנהלים פה בקריית אליעזר, ופשוט, שחקנים חסר ביטחון היום. אם נתח את המשחק היום, אז היום זה בלט גם... קודם כל רצון רואים שהשחקנים רוצים ומשתדלים ומעצרים מצבים, אבל היה גם חוסר ביטחון אצל השחקנים בעקבות התוצאות האחרונות. מאוד מאכזב. מבחינתי, כאילו, הרגשה היא ממש מאכזבת. פתיחה כזאת רעה. רציתי מאוד לשמח את הקהל, חבל שהפתיחה היא כזאת. זאת אומרת, בכלל את כולם. אין מה לעשות, אתה יודע, נצטרך להרים את הראש, כרגיל, באותו יום של משחק, ביום אחרי אנחנו בוערים מבפנים וקשה, אבל לא מה, צריך לדעת להתעלות ולהרים את השחקנים, וזה פה סתם ניצחון הראשון. בנקודה מתוך 12, 4 משחקים, כל מה שתגיד, אם זה על הגנה, על התקפה, על קישור, הכל, על מאמן, הכל, כולם, הכל כזה, צודק, זה פשוט נתקע לנו, נתקע לנו, גם מגיעים למצבים לא חופשיים עכשיו ובסוף סופגים איזה בעיטה סתמית, תקופה לא טובה. כל מה שיגידו זה נכון, ברגע שמכבי חיפה נמצאת במקום שהיא נמצאת, כל מה שיגידו, כל מה שיהיה מסביב, אנחנו לא יכולים להתווכח על שום דבר. אנחנו הגענו היום למצב הזה, בגלל שאנחנו אשמים בו, בגלל שאנחנו עושים דברים פחות טוב ממה שאנחנו צריכים. כמו שאמרתי, אנחנו צריכים לדעת לשמור על הקבוצה מבפנים, לדעת להתחזק כמה שיותר ולהגיע כבר למשחק הבא בכוחות מחודשים ולנסות למצח אותו. אני יכול להגיד לך שלאורך שנים קבוצות הגיעו לקריית אליעזר והסתגרו, וידענו להסתגר עם זה. כמו שאמרתי מקודם, בתקופות פחות טובות, יגידו שאנחנו לא עובדים מספיק באימונים, יגידו שאנחנו לא מספיק בשינויים. לא, השאלה אם אתם עובדים על זה באימונים. אנחנו עובדים על מה שצריך, ויש מאמן שיודע טוב מאוד איך לאמן את הקבוצה הזאת. ואני מקווה מאוד, כמו שאמרתי, שאנחנו רואים את השם. אני לא אחראי על הדברים האלה. אני לא מתעסק בשליות משחק ודברים כאלה. יש לנו מאמן, ויש לנו מאמן טוב, שהוא קובע את הדברים האלו, ואנחנו צריכים לבצע את העבודה על המגרש. אתה יודע, לפעמים כשאתה בא ונותן לעצמך 200% והדברים לא הולכים כמו שאתה רוצה, אז האכזבה היא בהרבה יותר גדולה. הגענו למשחק היום ונתנו באמת מעצמנו מה שצריך. אנחנו מגיעים למצבים, לא מפקיעים שערים, ולא גורמים את המשחק מתי שצריך, ומצד שני, אשדוד בבעיטה אחת עושה גול ומנצחת לנו את המשחק בקריית אליעזר. תקופה מאוד קשה בשבילנו, בשביל השחקנים, בשביל המועדון, בשביל כולם, בשביל הקהל במיוחד, אבל אנחנו צריכים להיות חזקים. שחקני כדורגל וספורטאים וקבוצת כדורגל כמו מכבי חיפה צריכה להימדד גם ברגעים כאלו, וזה רגע שאנחנו צריכים להיות בו גברים. אני יכול להגיד לך על אחת התקופות המוזרות ביותר שהיו לי בקריירה, וגם הקשות ביותר, כי אני מבין שאנחנו משתדלים לעשות את הכל. באנו למשחק, אנחנו רצים, אנחנו נוסעים, אנחנו מגיעים למצבים. מעונות אשדוד באתי אולי בעיקר חדשה, אני מצחיק את המשחק פה בקריית אליעזר, משחק שהוא מאוד חשוב מבחינתנו. תקופה מאוד קשה, מאוד בעייתית, אבל אמרתי את זה גם שבוע שעבר, אין לנו הרבה ברירות. צריך להתחזק מבפנים, צריך להרים את הראש ולנסות לנצח לראות את המשחק הבא. אתה קולט שאתם נקודה מ-12 אפשרויות, זה נתפס בכלל בדמיון? קשה, קשה מאוד. אני חושב שבמכבי חיפה לא היה דבר כזה אף פעם, אבל אנחנו עם השחקנים צריכים להסתכל טוב טוב על עצמנו. כי אין ספק שאנחנו עושים משהו פה פחות טוב. אתה יודע, בכל מקום תמיד מחפשים לבוא ולהגיד המאמן ודברים כאלה. אבל אני חושב שאנחנו השחקנים גם צריכים לעשות את זה בבית עמוק ולראות מה אנחנו עושים פחות טוב, כי אין ספק שאנחנו עושים. גם לנו יש אחריות גדולה מאוד מאיך שהקבוצה נראית פה, במצב שהקבוצה נמצאת היום, ואנחנו צריכים לבוא ולהשתפר ולעשות את המקסימום מבחינתנו.